השיר הזה מוקדש לכל מאמצי תרבות הפלייליסט למיניהם. בוא נגיד להם פעם אחת בפרצוף: אלבומי בוסר של אומנים בלי כושר, כתיבה או כישרון יצירה שרודפים את האושר, יוצאים לתחנות והם לוקים בחוסר טעם. הפעם אני מטיל את העוצר. סינגלים של בני 20 עם כישרון ביד בתחנות הרדיו זרוקים בצד, וזה ששר לפני 20 שנה להיט אחד עדיין עם הקאבר של הקאבר במצעד. דור חדש של אומנים מתוסכלים יוצא לשוק, חברות התקליטים חושבות שהקהל דפוק, המנכ"ל מחפש להיט לכן עסוק, לא מגיע לפלטינה, לא משקיע, סוף פסוק. הוכיחו בעבר השרוף והסמכות שהמאזין בסוף כפוף להחלטות של אלו שקבעו מה נחשב ומה פחות. לבד אני יוצא נגדם גם אם זה לא כוחות. עבדתי קשה פי 1000 על הפרומו, לא כמו הבת של צביקה או הבן של שלמה, ולא כתוב לי בניי בתעודת זהות, אז אם משדרים את השיר שלי זה בטעות. עבדתי קשה פי 1000 על הפרומו, לא כמו הבת של צביקה או הבן של שלמה, ולא כתוב לי בניי בתעודת זהות, אז אם משדרים את השיר שלי זה בטעות. משדלים אתכם ברדיו להסניף שירים כמו טיפקס, למרות שהשירים מטומטמים ובלי טקסט. הארץ מכורה לתחנות צהליות, תוכנים אותם להיטים, סותמים פיות לאומנים חדשים ועוד שדרן אידיוט מוכר מעשיות. ולא יכול להיות שכל התוכניות באות ביציאות ללא שום תגליות, וכל הגרסאות כיסוי של עתיקות, חיקוי של אחרות, עוד ניסוי מטפטפות לנו לאוזן כמו טיפות. לחברות התקליטים אכפת רק ממחירות, שדרנים שלא מבינים כלום ביצירות, משדרים אותם שירים כמו פנאטים של אומנים עם סטנדרטים בקנטים. הבנתי, אומן חדש מגיע אתם אנטי, וסבל ממוחסר משדרים אינטרסנטים. עבדתי קשה פי 1000 על הפרומו, לא כמו הבת של צביקה או הבן של שלמה, ולא כתוב לי בניי בתעודת זהות, אז אם משדרים את השיר שלי זה בטעות. עבדתי קשה פי 1000 על הפרומו, לא כמו הבת של צביקה או הבן של שלמה, ולא כתוב לי בניי בתעודת זהות, אז אם משדרים את השיר שלי זה בטעות. תפתחו 24, תסתכלו איך הם עושים צחוק מעצמם וגם מהצופים. קליפים פחות מושקעים מסתם פרסומת, מבישים, מביכים, כמו לעמוד בצומת. קם איזה מסלול, משחק אותה מפיק, טס לחול וקונה להיט דביק, תופס בלונדינית, אומר לה תרקדי כמו איזה סופרסטאר לטיני, תשאר תשאירי לי. מוכר לתחנות שזה הדבר הבא, משלם במזומן $1,000 השמעה, והנוער אוכל את זה, שותה את זה בכוח. חושבים שזה יפה? שוטפים לכם את המוח. לא משנה להם על מה אתם כותבים, על הסגנון, על האיכות הם מוותרים. אז הקהל טיפש או סתם חרשים, אומנות או מסחריות, מצאת ההבדלים. עבדתי קשה פי 1000 על הפרומו, לא כמו הבת של צביקה או הבן של שלמה, ולא כתוב לי בניי בתעודת זהות, אז אם משדרים את השיר שלי זה בטעות. עבדתי קשה פי 1000 על הפרומו, לא כמו הבת של צביקה או הבן של שלמה, ולא כתוב לי בניי בתעודת זהות, אז אם משדרים את השיר שלי זה בטעות.